יש לא מעט ילדים, גם הם במצוקה, שבית הספר מגדיר אותם זה מפלצת, זהו, הוא מפלצת, הוא יישאר מפלצת. אני יכול לספר על ילד שהוא היה נורא אלים. הוא היה אלים, הוא השתמש באלימות כל הזמן הציק לחברים שלו. דקר אותם בעפרונות, משך להם בשיער. ובית הספר באמת היה לו מאוד מאוד קשה להתמודד עם זה, ודווקא בילד הזה התווית של המפלצת. יש את הילדות שהם, מה שאנחנו קוראים הילדים השקופים, הילדות השקופות. בתור היכרות ראשונית כזאת, שמגיעים למקום חדש, אז יש תמיד את הילדות שניגשות מיד, ויש תמיד את אלה שיקח להם המון זמן, וצריך כל הזמן לראות את זה. זאת אומרת, את אלה שמתחברות מיד, מגייסות מיד, ישר מושכות כאילו בואי נעשה דברים ביחד, ואת אלה שהן יכולות תקופה מאוד ארוכה לשבת וכאילו להסתכל מהצד, והרבה פעמים יכול להיות ששמה יש את הקושי הכי גדול, את המצוקה הכי גדולה. מאוד חשוב כל הזמן גם לשים לב וגם לשמור על הילדותיות. זה משהו שהולך נורא מהר לאיבוד, בטח כשחיים בסביבה של עוני ומצוקה. יש לי ילד, הוא ילד קטן בממדים ובגיל, בן 6, כיתה א', ומתחילת השנה הוא סירב להיכנס לכיתה. עד שבאמת הבנו שהילד הזה צריך לתת לו קודם להיות ילד, ואז הוא ייכנס לכיתה עם שאר הילדים. הילד הזה היה אומנם קטן, אבל הוא היה גבר קטן. מה שיעסיק אותו זה מה שמעסיק את הגדולים. זו דוגמה קלאסית להרבה מאוד ילדים שהם לא חיים את הילדות שלהם. הם חיים משהו אחר. התפקיד שלהם הוא לא תפקיד של ילד. התפקיד שלהם זה הבן הבכור של אבא שמבלה בכלא שנים. הם כבר לא ילדים, ואנחנו מחזירים אותם להיות ילדים. יש הרבה מאוד ילדים שרואים אותם, ראו אותם בצורה מאוד מסוימת, מוגדרת כל הזמן. כולם, גם בתוך המשפחה, גם בשכונה, גם בבית הספר. ומספיק שאחד מבוגר יבוא ויציג את הילד הזה בצורה אחרת, יספר סיפור אחר על הילד, שזה מדבק. אני יכולה להסתובב בבית ספר, בזמן שכולם בשיעור, כולם בהפסקה, ואני יכולה ללכת לפינה ההיא, כי אני לא צריכה לשמור עכשיו על הילדים לפקח, ואני לא צריכה להיכנס לשיעור כי אין לי שיעור. בכל רגע נתון אני יכולה להחליט מה אני עושה ואיך אני עושה, ואיך אני מתאימה את העבודה שלי לצורך שקיים עכשיו. דבר אחד אני מחויב לעשות זה להיות שם. להיות שם כדמות משמעותית ויציבה. וככה אגב, אני חושב הילדים תופסים אותי. כי מישהו שהוא לא הולך להיעלם. מישהו שהוא נמצא שם. הייתה לי נערה שאמרתי לה, כל יום שאני באה לבית ספר ואת לא נמצאת, אני הולכת לחפש אותך. ואז אני מגיעה לבית ספר, אני רואה שאת לא שם, אני אתחיל לחפש אותך. כל יום שאת לא זה, אני הולכת לחפש אותך. וכל יום הלכתי והייתי עושה סיבובים ומחפשת אותה, פוגשת אותה או בבית או אצל חברה או לא יודעת מה, כאילו באמת חיפשתי אותה. זו המטרה, ככה אני תופס את המטרה של העבודה שלי. זה לעשות שינוי רדיקלי בחיי הילד.
ולא משהו שהוא נקודתי, חד פעמי, שאני מתערב ונסוג. מהלכים חשובים ומהותיים מתרחשים לאט. כי אחרי 3 שנים שאנחנו בקשר, 3 שנים שהיא בורחת מהבית ואני מקפיצה את כל המשטרה בהיסטריה וכולם באים ואומרים לי, למה את רוצה שנחפש אותה? היא בורחת כל שבוע. ישבנו ביחד בקניון ואז היא אומרת לי, את יודעת אורלי, אני חושבת שאתה בן אדם היחיד שאני באמת מאמינה בו. אתה בן אדם היחיד שאני יכולה לדבר איתו. אחרי, אני יכול להגיד, אני עובד איתו 2.5 עוד מעט. פתאום בית הספר מתחיל לראות אותו אחרת. מתחילים להבין שההתנהגות הזו היא לא התנהגות שהיא באה מכלום, באה מהחלל. יש לזה רקע. מתחילים להבין שזו הדרך שלו להביע לספר על המצוקה שלו. להגיד שהוא צריך שיראו אותו, שיתייחסו אליו, שיקשיבו לו. והיום הילד הזה במקום אחר. זה תענוג גדול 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 לראות אותו בבית הספר. אחת המורות פנתה אליי לגביו. מה עשית עם הילד הזה? מה הקסם? איזה קסם הפעלת? זה לא קסם וזה לא שרביט קסם שאנחנו הופכים את הילדים לילדים אחרים. לא, זה היה קיים אצל הילד, אבל היה צריך לראות את זה. מושגים כמו קשר פרטני, חונכות, להיות עם הילד, לראות את הילד, זה מושגים שהפכו באמת שגורים בשפה של בית הספר. זה שינוי גדול, במיוחד בבית הספר, שהוא כידוע לכולם, בית ספר זה מקום קשה לילדים. יש בו דברים טובים, אבל הוא גם מקום קשה. על הרבה אנשים שנקראים ריב משפחות מבחוץ ומבפנים, מסתובבים במקומות ורחובות מסוכנים שאפילו לשם שוטרים לא נכנסים, נרקומנים מסתובבים רחובות מלוכלכים, רואה אנשים מחטטים בפחים, שכונה אפורה, בתים ללא צבעים, הכל נראה יבש כמו עיר רפאים, מרוב שעמום מסתובב ברחובות, כי קשה לנו לחיות בעיר הזאת. שומע, זה גורם לי להרגיש שאני משתגע. מתעלמים ממני, אני מרגיש שהוא לא קיים. לא רואים אותי, אני כבר עוד טיפה בים. צועק בכל הכוח, אף אחד לא שומע. זה גורם לי להרגיש שאני משתגע. מתעלמים ממני, אני מרגיש שהוא לא קיים. לא רואים אותי, אני כבר עוד טיפה בים. עצוב להסתובב ולהרגיש לא מוגן, אין שום מקום בטוח שאין בו בלגן, אין צוות, לא תומכים בי, אין כאן נכונות. בגלל האפליה בכל מקום יש גזענות, שרק ישאלו אותי מה אני מרגיש, אני אגיד ייאוש גדול, מצב מתיש. רוצה לצאת לי קר לנשום אוויר נקי, לראות שנותנים כבוד אחד לשני. מתעלמים ממני, אני מרגיש כמו לא קיים. לא רואים אותי, אני כבר עוד טיפה בים. רוצה לצאת לי קר לנשום אוויר נקי, לראות שנותנים כבוד אחד לשני. מתעלמים ממני, אני מרגיש כמו לא קיים. לא רואים אותי, אני כבר עוד טיפה בים. מוכן להיות שותף ולעשות את השינוי, שיהיה פה קצת תרבות ומקומות לבילוי, להסתובב חופשי ולהרגיש הגנה, להחזיר לאט לאט את הצבע לשכונה, שישמעו אותי, הקול שלי לא נדם, שיבינו שאנחנו בני אדם כמו כולם.